שלום. המלחמה איזה? ג' אות המלחמה ג' עזבנו את הפוליטיקה העולמית. עולמית פה זה לא במובן של נצחית, אלא במובן של עולם הזהית. פוליטיקה של העולם הזה, עזבנו. מתי עזבנו? חורבן בית ראשון, שני, אין לנו מדינה. אנחנו לא עוסקים בפוליטיקה. אחד רוצה לעסוק בפוליטיקה באנגליה, זה עניינו. אבל עם ישראל בתור עם, אין לנו מדינה, אין לנו פוליטיקה, אין לנו כלום. זה עצוב מאוד. כי כתוב שאנחנו עם, ועם זה פוליטיקה. פוליטיקה זה חיי התרגום. פוליס עיר, פוליטיקה, סדרי העיר. אנחנו צריכים להיות עם. עם עם מדינה, עם צבא, עם כלכלה, עם ארגון, עם מלך, עם ממשלה, עם כל הדברים האלה. ואנחנו בלי. איך זה קרה? מאונס. חורבן, הגויים, מה נעשה? אונס שיש בו רצון פנימי. אבל אנחנו דווקא שבעי רצון. אנחנו חייבים להקים מדינה, אבל מה שאנחנו לא יכולים, דיעבד, אנחנו שבעי רצון. למה אנחנו שבעי רצון? כי המדינה שלנו הייתה מרושעת. אז היא נפלה. ברוך שפטרנו. זה נקרא אונס שיש בו רצון פנימי. נגיד אני עובד במקום ואני שונא את העבודה הזאת. יום אחד אתה מפוטר. תודה רבה, תודה רבה. מעצמי לא הייתי הולך, כי זו עבודה חשובה. אבל אני עבודה רבה, מה נעשה? אני צריך, אני יודע, לקנח את החולים בבית שימוש. זה מגיל אותי, אבל זה מצווה גדולה. אתה מפותר, שלום. אונס שיש בו רצון פנימי. אז מה, אז לא יהיה לנו מדינה? לא, סבלנות. עד אשר תבוא את מאושרה, שיהיה אפשר לנהל ממלכה, ולא רישה וברבריות. למה נחרבה המדינה? כי היינו רשעים. תסתכלו בנביאים, איך הם מתארים את הרשות. הרגנו אנשים אחד את השני, ואונס, וגזל, והתנכלות, ביתום, ובאלמנה. נורא ביום. רצח. שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, שנאת חינם. שנאת חינם, גם הרגנו אנשים מתוך שנאת חינם. נורא ביום. זה לא ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז הקדוש ברוך הוא חיכה 850 שנה, בסוף הביא חורבן. אבל בעתיד, אנחנו נקים מדינה, בלי רישה בברבריות. איך פתאום יחול השינוי הזה? לא פתאום. 2000 שנות גלות. גלות קשה מאוד. גלות נוראה ואיומה. אבל הגלות הנוראה ואיומה הרסה אותנו, אבל עשתה אותנו יותר עדינים. לא כל כך רשעים וברברים. מה הכוונה עשה אותנו? מה גרמה לנו? עשתה אותנו, גרמה לנו. עשתה אותנו, כן. למה בכלל התחלנו עם המתחה? למה בכלל הקמנו המתחה? למה לא היינו מראש בגלות 2000 שנה? או מחכים עם הקמת המדינה, עם יהושע בן נון, עם הקמת...
למה לא הקימו ממלכת שאול אחרי 2000 שנות גלות? למה במקום 210 לא 2000 וכולו? כי אז היינו נמחקים בגלות. גם עכשיו, אם היינו נשארים יותר בגלות, היינו נמחקים. מה זה אם? בשואה נמחקו 6 מיליון, ומהשואה עד היום נמחקו עוד 6 מיליון בהתבוללות. זה, לצערנו, זה לא אם. אז זה עכשיו פיקוח נפש להקים מדינה. אבל, אז אם אף פעם לא הייתה לנו מדינה, היינו נמחקים לגמרי. אבל הייתה לנו מדינה, היה לנו, היה נפלא, אנחנו מתגעגעים, נחזור לזה. אם כן, שיהיה אפשר לנהל ממלכה ולא רישה, תבוא עת המאושרה. זהו הזמן שאנחנו מקווים. אנחנו מקווים שריבונו של עולם יחליט שהנה, מספיק, היינו בבית חולים. מספיק טיפול. וכולו וכולו. ואז נוכל. כמובן, הזמן הגיע. היום. היום, או בזמן הרב קוק, הזמן הגיע. זה לא אומר שכבר המדינה שלנו היא בלי רשע וברבריות. אלא שני דברים. א', היא מסוגלת להיות בלי רשע וברבריות. וגם היום, לא הרבה רשע וברבריות. אם אתם רוצים לדעת מה זה רשע וברבריות, לא רחוק. סוריה. רצחו 500,000. 6 מיליון הוברחו מן הארץ. ו9 מיליון מבתיהם. עכשיו הבנתם מה זה רשע וברבריות. צריכים להשוות עצמנו לאחרים? לא שמעתי. צריכים להשוות עצמנו לאחרים? לא, ודאי שלא. אמרתי, לא להשוות עצמנו לאחרים. כדי לא להשוות, אני אומר, ודאי לא להשוות, חס וחלילה. אני רק מסביר מה זה רשע וברבריות. ופעם היינו כאלה? כן, כן. אולי יותר, אולי פחות, אבל היינו... מלאי רשע ברבריות, כמו שאמרתי בהתחלה. אם ישעיהו הנביא אומר, קציני סדום, זה לא ביטוי הדין. קציני סדום זה מקביל לביטוי בימינו נאצי. נכון. היינו נאצים. היום אל תגיד ליהודי נאצי, זה שקר. אבל אז היינו כאלה. קציני סדום. עם המורה. זהו הזמן שאנו מקווים. מקווים. אני הוספתי. הגיע. ההשפעה של הממלכה שהייתה אצלנו, זה היה מבחוץ? כלומר, מהעמים מסביב ספגנו את הרשעות? גם. אז מאיפה לנו ביטחון היום לדעת שיש לנו את הכוח לעמוד? כי טופלנו 2000 שנה. כי טופלנו 2000 שנה. ויש לנו היום כוח לעמוד מול כל הצורות תנשאלה. כן, זה לא, אני לא אומר שזה יהיה מיום למחרת, זה יכול לקחת שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אנחנו לא יודעים. אבל עכשיו אנחנו מסוגלים. ועובדה, הנה, תראה, מדינת ישראל, סך הכל, הגון. ברוך השם. איך קוראים לזה? מדד העושר. שואלים בן אדם, אתה מאושר או לא מאושר? מדינת ישראל הוא גבוה. אנשים גרים פה מאושרים. אם אתה פותח מחר את השערים של ארץ ישראל לכניסה של גויים, יש לך 1 מיליארד אנשים שעבור לכאן. אנשים יודעים שפה סך הכל בסדר. כמובן, לא... איך אומרים? אל תשלים עם מה שיש, אל תזלזל במה שיש, אל תשלים עם מה שיש. מובן הדבר שכדי להגשימו, אנו צריכים להתעורר בכוחותינו כולם. כלומר, מה שנקים מדינה בלי רשע וברבריות, זה לא שנשב בחיבוק ידיים וזה ייפול לנו מן השמיים. צריך להתאמץ. צריך להתאמץ לשני דברים. הרי להקים מדינה,
שזה עבודה קשה מאוד, ב' שהיא תהיה בלי רישה או ברבריות, שזה גם עבודה קשה מאוד. לא משנה מה יותר קשה, זה קשה וזה קשה, צריך להתאמץ. אבל רגע, למה, איך להתאמץ? להשתמש בכל האמצעים שהזמן מביא. כלומר, זה נקרא ב-18, ומצפים לישועה. הציפייה לישועה מהרב קוק שם מתחלקת לשני חלקים. יש הציפייה הרוחנית. אנחנו בגלות, אנחנו בחורבן, לא התייאשנו. אנחנו בטוחים ומאמינים שבסוף נחזור. זה סוג אחד. ויש הציפייה היוצרת. לפקוח חיים ולנצל כל הזדמנות לקדם את העניינים. או, הנה, הבריטים, הטורקים, הטורקים בשלטון, נדבר עם הטורקים. אולי אפשר להקים פה איזה מדינה, איזה צ'רטה, איזה משהו, הבריטים פה, או אולי אפשר עם הבריטים. או אפשר לעלות לארץ, נעלה לארץ. צלח עדן הוא סולטן טוב, מרשה לעלות לארץ, נעלה לארץ. כלומר, זה כמו השומר, בראש המגדל, מסתכל, מסתכל, אומר, חבר'ה, הנה, שם, שם אפשר עכשיו. לנצל כל הזדמנות. זה נקרא להשתמש בכל האמצעים שהזמן מביא. לנצל הזדמנויות. כן? אני רוצה את הבכורה, עשיו, אני רעב, תביא בכורה. זה לא שעכשיו צץ לו הרעיון. הוא חיכה לרעיון הזה. אז אדם מאוד מאוד רוצה, מנצל כל הזדמנות. אז רגע, מי מקים את המלכות הזאת? השם מקים או אנחנו מקימים? זו נקודה מרכזית בספר הזה. כי אם אתה אומר, השם מקים, אנחנו יושבים בחיבוק ידיים, לא עושים כלום. אם אתה אומר, אני מקים, מי אתה חצוף אחד? מי אתה חצוף? זה כמו הילד, המורה אמר לו, לך לפינה, אחרי 10 דקות, הילד מתיישב. אמרתי לך לחזור? אז מה אתה מחליט? החלטתי שזה מספיק. אני בדבר הזה, חצוף אחד. מה זה? אז איך אתה עושה? הרי אתה לא יצאת מרצונך מארץ ישראל, אלא השם זרק אותך, אז הוא צריך להביא אותך. אז עכשיו אני במלכות. אם אני עושה, זה חוצפה. אם השם יעשה, אני לא אעשה כלום, אני לא יקרה כלום. אז מה הוא מסביר? הכל יד אל בורא, כל העולמים מנהלת. השם פועל על ידינו מתוכנו. אם השם מביא בריתים, או, ננסה, הצלחת בלפור. זה נקרא שהשם עושה. אנחנו שלוחים שלו. אם השם מביא פה טורקים, ננסה. ניסינו, לא הצלחנו. השם מביא צלח עדן, ננסה. ניסינו, הצלחנו. אבל פה לא היה מה לאכול. חזרנו. כלומר, כתוב קודם, הזמן מביא. מה זה הזמן? זה מקרי? לא, הזמן. זה ריבונו של עולם, של הזמן, של העולם. כלומר, כל דבר שקורה בעולם, השם עושה. ואם הוא עושה דבר שיש לי אפשרות, אז אני עכשיו נקרא לעשות. כל ההזדמנויות האלה, זה דברים שרק גדולי הדור יכולים להגיד? לא. זה הזדמנות, זה לא. אז איך אדם פשוט יודע מה ההזדמנות, מה ההזדמנות? הזדמנות. זה לא נכון. לא, זה דבר, זה לא צריך להיות תלמיד חכם. הצלחה, לא נתנו לנו להיכנס לארץ. אמר צלח הדין, אפשר. אז אפשר. אני לא צריך בשביל זה להיות גאון הדור, לראות שאפשר. צלח הדין, פתח את הדלת. הדלת סגורה, אני צריך להתפלל. אבל הדלת סגורה, אין לי מפתח. טוב, אין לי מפתח. שם לא רוצה שיתפלל בבית הכנסת. יש רק בית כנסת אחד בעיר. בא הגבאי פותח את בית הכנסת, אני אכנס.
איך אתה יודע שהשם רוצה? אתה יודע, יודע שהשם רוצה. זה מצווה, נו. אז אם זה מצווה, לא באת עד כאן. כי היה סגור. ועכשיו, פתוח, אני לא צריך בשביל זה, גדולי עולם. זה מצווה. גמרנו. הכל יד השם בורא כל העולמים מנהלת. כלומר, אל תחשוב שהשם מנהל את העולם רק על ידי ניסים ופלאים. הוא גם מנהל את העולם על ידי צלח עדן. הוא גם מנהל את העולם על ידי בלפור. אבל, עכשיו הוא שואל את השאלה שהרב אלעד שאל, למה לא מיד? למה לא מיד מדינה טובה? למה 2000 שנות גלות מסכנים? אבל האיחור הוא איחור מוכח. לצערנו, העניין התעכב 2000 שנה. למה? אמרנו, כי היינו רשעים. בחלה נפשנו. נמאס להם. זה מגעיל, זה נורא ביום. בחטאים האיומים של הנהגת ממלכה בעת רעה. לא כולם. שלמה המלך היה צדיק, ודוד היה צדיק, ועשה, ויושפט, וחזקיהו היו צדיקים. אבל באופן כללי רשעים, ובבית שני, אני לא רוצה לדבר. בבית שני מלך היה עושה ביום אחד יותר רשויות מממשלת ישראל 4 שנים. אחד הרג כל הסנהדרין. זה הכל, הרג כל הסנהדרין. עכשיו הממשלה תהרוג כל הרבנים? אחד, הורדוס, הרג כל בית חשמונאי. הרג את אשתו. אבל הוא היה נקרופיל, אוהב מתים. שמר את אשתו בדבש, כדי שלא תירקב, והיה בא עליה אז. תראו, לא אמרתי שכל הכנסת הם צדיקים גדולים בענייני נשים, אבל דבר כזה לא. הוא לא יהודי, אבל... מה? הוא לא יהודי. לא משנה. הוא עבד משוחרר. הוא היה רשע. אבל ינאי היה רשע. כולם היו רשעים. חוץ מאגריפס, בנוני, ושלום ציון המלכה. היא הצילה את המצב. תתביישו. אתם גברים, מה אתם שווים? שלום ציון המלכה. יש רחוב שלום ציון המלכה שם. כן, אבל אתם לא חייבים לנשק את המדרכה שם. יש גם רחוב אגריפס, כן. אבל אין רחוב אורדוס. אין רחוב ינאי. שם לקרוא לילד ינאי, זה טוב או לא? תראה, אצל, יש אומרים לא לקרוא בשם של רשע. אבל מן הסתם היו גם ינאי צדיקים. ואצל התימנים לא הקפידו על זה. היה רבי ינאי, לא? מה? רבי ינאי. כן, התימנים בכלל לא הקפידו. אב שלום. הוא היה רשע. אני לא קורא על שמו, אני קורא אב שלום. מה אתה רוצה? ישמעאל, נכון? אבל היה רבי ישמעאל. טוב, נחזור לענייננו. אם כן, בחלה נפשנו וחטאים האיומים של הנהגה ממלכה בעת רעה. להקים ממלכה מרושעת, אז מה הרווחת בזה? חכה. והנה הגיע הזמן. עכשיו זה הזמן, אומר הרב קוק. קרוב מאוד. מתי הוא כתב את זה? תפריש, סמך. דלת בערך, לפני 100 שנה. תפריש זמר דלת, תפשין חט, בערך 40 שנה לפני קום המדינה. אבל המדינה הייתה בדרך, בזמן הרב קוק. הכינו כבר, זה לא בנס אתה מקים מדינה. צריך להכין, וכן הלאה. הנה הגיע הזמן, קרוב מאוד. העולם יתבשם. זה לא בסמים, במובן של בסמים שישפחו בוסם. יתבשם, הכוונה, יזדקח. לא רק עם ישראל, כל העולם. כל העולם פחות גרוע ממה שהיה פעם. תגידו, העולם מאוד גרוע היום, פעם היה יותר גרוע. אבל לא אומרים שכל דור זה יותר גרוע?
לא, זה משהו אחר. כל דור יותר גרוע. הכוונה שהתלמיד הוא מבין פחות מרבו. אתה מבין פחות מהרב מייקאיטל. והתלמידים שלך פחות ממך. וזה וזה וזה. זה הכוונה. אבל הכלל עולה עולה. למשל, במדינות נורמליות יש קופת חולים, יש ביטוח לאומי, יש בית משפט. פעם לא היה דבר כזה. אדם חזק הוא זה, הורג אותו, אוכל אותו, וגם אוכל אותו. קניבלים. גם היום יש קניבלים. הורגים אנשים, אוכלים אותם. הרבה באפריקה. מה? כן, זה חוקי. מה זה חוקי? אין שם חוקים. מה זה חוקי? אין שם... אין שם בית ביטל, אין כלום. אוכלים. מה? הזקנים הורגים אותם, כי הם כבר לא שווים, הורגים אותם. אמא, מה יש? אני לא אוהבת סבא. שתוק, תגמור תחת את הצלחת. אז ויש חוקים, יש, אי אפשר סתם להתעלל בבן אדם, יש שירות הרווחה, ועוזרים. זה לא מה שהיה פעם. יש מדינות עדיין, הם רוצחים מהבוקר עד הערב. אבל מדינות נורמליות, העולם מתבשם. קל וחומר אנחנו. העולם מתבשם, ואנו נוכל כבר להכין עצמנו. להכין עצמנו, להקים. ממלכה, מדינה, אוטוטוט, נוכל. זה אבל בסוף העניין, כאילו, תמיד להקים מדינה? לא, זה לא סוף העניין. זה התחלת העניין. זה התחלה. אבל היא, זה התחלה. אמרתי בהתחלה, שזה לא אומר שמדינת ישראל היא כבר יוסוד כיסא השם בעולם. אלא אמרתי שאנחנו מסוגלים לעשות את זה. כמה זמן זה ייקח? אמרתי, יכול לקחת מאות שנים. אנחנו מסוגלים. אמר, מה שאמרתי בהתחלה. העולם יתבשם, ואנו נוכל כבר להכין עצמנו, כי לנו כבר אפשר יהיה לנהל ממלכתנו על יסוד הטוב, החוכמה, היושר והרע, האלוקית הברורה. הגויים הם עוד לא יכולים. המדינות שלהם יותר טובות ממה שהיה פעם, אבל זה עוד לא מדינות בנויות על יסודות הטוב, החוכמה, היושר והרע, האלוקית הברורה. אבל יותר טוב, הרבה יותר טוב. ואנחנו נוכל ככה להקים מדינה. שתהיה יסוד כיסא השם בעולם. מדינה שתהיה קודש. עוד פעם, אתה שואל, כמה זמן זה ייקח? עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, רבבות שנים, אנחנו לא יודעים. אבל זה יהיה. כן. הידיעות האלה של הרב קוק, שהוא מגדיר, הנה הגיע הזמן. כן. הידיעות מהמציאות. מהמציאות. איך הוא יודע שיהיה הזמן? ההתעוררות של האומה. והשערים שנפתחים. איפה הוא היה שהוא כתב את זה? מה? איפה היה שהוא כתב את זה? איפה הוא היה שהוא כתב את זה? איזה? אני חושב בארץ ישראל. אני חושב ספר אורות. צריך להיות כתוב בהקדמה. יש ההקדמה של הרב צידה. הוא כתב את זה באופן פשוט. כשהגיע לארץ, ביפו. כתוב בהתחלה. לא, אני לא זוכר. אבל מה זה משנה איפה היה? ואנחנו נוכל, בסוף גם הם, אבל הם זה עוד יותר רחוק. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ולתקן עולם וחוד שדיים, ולעשה לגויים יותר מאוחר. כן. זה ידיעה מהמציאות. למה הוא בין היחידים שהבחינו בזה? לא היו ברבנים שזיהו את המערכת? לא, היו הרבה מאוד, אלא הוא העמיק הרבה בנושא. ודאי שהיו הרבה רבנים. הרב אליאס ברג, והרב קלישר, והרב גוטמחר, והרב ריינס, הרבה רבנים. והרב קלפון, משה, הרב משה קלפון הכהן. מג'רבה. הוא עשה יום עצמאות שלושה ימים. מה זה יום אחד? שושה ימים. חלפון.
והיו הרבה מאוד. והרב אלקלעי, הרב אלקלעי ספרדי, הרב חלפון הכהן ספרדי, הרב הירעין הזה, ודאי הרבה. רק הרב קוק מאוד העמיק בנושא הזה. אבל הרבה אמרו. שהנה, הקיץ הקץ. גם עם ישראל הרגיש שהקיץ הקץ. יעקב שלח לעשיו את הפורפירה. פורפירה זה בגד מלכותי, בצבע ארגמן, אני חושב. מלאכים היו לובשים בגד ארגמן. כי זה עולה, שעשו את זה עם, איך קוראים לזה, קונחיות של... חלזונות. מה? חלזונות. וכדי לעשות בגד אחד, היה צריך 2 מיליון קונחיות. אז הקיסר היה לו בגד כולו ארגמן, והשרים היה להם פס ארגמן. היה עולה מיליונים, מיליונים קונחיות. אז זה פורפירה, זה בגד מלכותי, וזה במחפת הצבע. יעקב אבינו, היה לו בגד מלכותי, נתן עשיו את הבגד מלכותי, אמר, אני לא רוצה להיות מלך. אני לא רוצה, זה לא בשבילי, זה לא שייך, וכולו. יעבור נא אדוני לפני עבדו. בבקשה, תעבור. תטפל אתה, אני לא רוצה. אני לא בנוי בשביל זה, אני לא רוצה לעשות את זה. עשיו, מלך, פה, שם, אני לא, אני לא. רואים פרשת וישלח, אלוף הזה, אלוף מבא, אלוף, אלוף, אלוף. ידידי, יוסף, נער בן 17. אנחנו עוד לא מוכנים. לא רוצים להקים דבר מרושע. זה, היבון אדוני בני עבדו, זה כבר שהוא חזר מהגלות. כן, שהוא חזר מהגלות. כלומר, כאילו מצדנו זה התחלת הממלכה. כן, הוא רוצה, אני לא רוצה. זה לא כאילו... לא, לא, אני לא, אני לא רוצה לעסוק בממלכה, אני לא מתאים, אני לא שייך, אני לא רוצה. מעשה אבות, שימה לבנים. לא רוצה. הבגד הזה שנתנו, אומרים שזה הבגד שהוא קיבל מאדם הראשון. כן, יכול להיות. שזה מקור? כן, זה בגדי עשיו החמודות. אין הדבר כדאי ליעקב לעסוק בממלכה. אני לא רוצה לעסוק בממלכה. לא רוצה לעסוק בפוליטיקה. למה? בעת שהיא צריכה להיות דמים מלאה. איפה כתוב? ישעיהו פרק א'. כי ידיכם, ופריסכם כביכם אלים אינה מכם, כי ידיכם דמים מלאו. נורא ביום. בעת שטובת כישרון של רישה, איי, איי, איי. כלומר, אתה לא יכול לעסוק בפוליטיקה אם אתה לא מרושע. גם היום זה ככה. מרושע. מרושע, רשע. גם היום זה ככה. יש עושים פוליטיקה ושל טובים? מה? יש פשוט מתעסקים בפוליטיקה. כן, חצי בן אדם ורבע. סך הכל, הפוליטיקאים הם מרושעים. בכל העולם, אבל הם מסתירים את זה. וגם במדינת ישראל, הם מרושעים. אבל פחות מאשר במדינות אחרות. והרבה פחות ממה שהיה פעם. אבל הם לא להיות נאיבי. אז מה? גם כשרב דרוקמן היה חבר כנסת, הם מרושעים. ודאי שהוא היה צדיק גדול. אבל הוא לא היה ראש ממשלה או משהו כזה. אני מדבר על הרב נריה, הרב דרוקמן, לא יודע מי. הפוליטיקאים, הם מרושעים. הם עושים קומבינות, וטריקים, ורמאויות, ושקרים. אבל לא, לא הרבה. מה אפשר לעשות כדי לעשות שלמה? מה שנקרא דעת הקהל. העם צועק, זה לא בסדר, זה לא בסדר. אז הפוליטיקאים, כיוון שהם רוצים להיבחר, הם מתנהגים איך שהעם רוצה. אז העם צריך להקים צעקות. אנחנו לא נסכים. מה? מה? מה שהם רוצים להראות. אבל זה יותר טוב מכלום, מה אכפת לי. שהוא עושה את זה כדי למצוא חן. העיקר
שלא יהיו מרושעים. אז העם צריך לצעוק. זה לא בסדר. וגם לא רק לצעוק על המפלגה האחרת, על המפלגה שלו לצעוק. אנחנו לא מסכימים. בושה וחרבה. מה זה אומר? זה רמאות. זה הפתרון. למחות, ודעת קהל, ולהגיב, וסקרים, מה שנקרא דעת הקהל, מושג ידוע. שאנחנו לא מסכימים, אז הם ירצו להיבחר, אז הם לא יעשו דברים כאלה. כן. אבל שפיכת הדמים שהייתה בזמן בית ראשון, זה לא היה לצורך ביסוס הממלכה. זאת אומרת, חיסול מתנגדים, חיסול זה, אין סמכות למלך. אבל זה לא, זה מלך חיסול ורצחו מהבוקר עד הערב. זה היה לצורך הממלכה? לא. אני מכיר אחד שהיה מלך, והוא לא שפך דמים אף פעם. דוד. כל אלה מסביבו רצחו. הוא לא רצח אף אחד. לא את אמנון. לא את אבשלום. לא את... את לא את שימי בן גרה, לא את אחיתופל, כל אלה מתו בדרכים שונות. הוא לא שפך דמים, דוד. לא מדבר על האויבים, האויבים זה משהו אחר. על האויבים יורים תותחים, אבל לא, לא בפנים. לא ציווה להרוג? לא. ציווה את זה שלמה? לא. הוא אמר לו שאם יואב עושה נגדו מרד, שיהרוג אותו. ויואב מרד, אז שלמה המלך, מה זה הרג אותו? בסנהדרין הרג אותו. לא שרוקן עליו מחסנית. בסנהדרין. במסכת סנהדרין ממתת עמוד ב', יש המשפט של יואב. על מה הוא נידון בסנהדרין? סנהדרין זה משהו אחר. אז יש אחד כתב ספר שנקרא מקיאוולי לפני 400 שנה, והוא מתאר שם איטלקי כמובן לפי המבטא, והוא מסביר אם אתה רוצה לשלוט, זה ספר שנקרא הנסיר, אתה צריך להיות מרושע, רוצה, גנב, חברים שלך אם אתה צריך אותם תשתמש בהם, אתה לא צריך אותם תחסל אותם. ספר שלם. אל תקראו כל הספר, אתם תצאו מרושעים. תסתכלו באינטרנט, מקיאוולי, ספר הנסיך, ויש לו רשימה, הדרכות. ככה נהגו, והיום, פעם שאלתי פוליטיקאי אחד, דיברנו. אמרתי לו, אתה קראת את הספר של מקיאוולי? הסתכל עליי בחיוך. מלא רחמים, בוודאי. כלומר, איזה נאיבי אני שאני שואל אותו אם הוא קרא את הספר הזה. הוא קורא ודאי אותו כל יום בקריאת שמה. שלוש פרשיות כל יום. או כל הספר, או לא משנה. אבל אנחנו לא רוצים. כישרון של רשעה. אז הפוליטיקאים היום, הם כולם קצת מרושעים. אז המטה שער, כל עוד בולה, כי מה שהם רושעים, הם הרבה הרבה יותר טובים מבריטים או מטורקים. ואמרת שבבית שני היו מרושעים, כן. אז אפשר לדעת למה אתה שר, מה עוז צור ישועתי, כי ינאי, כמה שהיה מרושע לעומת טיטוס, הוא היה חמוד, ואורדוס, כמה שהיה מרושע. לעומת היטלר, הוא היה מלאך. אתם מבינים? הכל יחסי. כמו שהיה אומר ראש הממשלה פרס, מה האלטרנטיבה? הבנתם? הכל יחסי. הרב אמר שאפשר להשפיע על ידי מחאות. כן, כן. אבל שאלה אחת, אם זה לא עסקות יותר מדי בלשון הרע, לא, לא צריך לשון הרע, רק לשון הטוב. אנחנו רוצים שיהיו טובים ויהיו ישרים וכולו, ולצעוק, לצעוק ולדבר ובלי סוף. שאלה אחת, אם אפשר
השנייה זה ש... משתמשים בזה כדי להחליף בין האדם והאדם שלא בטח הוא יותר טוב. נכון. אנחנו מחליפים על מישהו, ככה עובדת הפוליטיקה. נכון. אם אנחנו מוכרים, אנחנו משתתפים ונותנים... לא, לכן אנחנו לא רוצים להחליף בני אדם, אנחנו רוצים להחליף את הרעיונות ששולטים באומה. זה מה שאנחנו רוצים להחליף. להחליף בן אדם זה לא יעזור כלום, הוא יהיה אותו דבר. אלא להחליף את ההשקפות שיש באומה. ואז הם יתיישרו על פי האומה. כן. אז מה המחל... אני לא מצטרף, אין לנו סייבית. כן, אז מה האלטרנטיבה? שלטון... שב אל תעשה. מה זה שב אל תעשה? אז יהיה פה שלטון פלסטיני. זה עניין של מסייע לדבר עבירה. מה זה מסייע לדבר עבירה? עוברי עבירה. אז זה מה שאנחנו אומרים. הוא מוציא את עצמו. אמר לה, יש את זה, אני לא נוקח בזה חלק. אבל אנחנו... יש רופא. אתה הולך לרופא? לא, כי הוא לא רופא 100%. טוב, לקנות לך קבר. עדיף רופא 90% מאשר לא רופא. הכל זה. אבל לא בכל דבר אומרים ככה. בכל דבר אומרים ככה. בוודאי שכל דבר אומרים ככה. אני לא אמרתי שאני עושה עבירות. אני עושה עבירות. אני אמרנו 20 פעם. אנחנו דעת הקהל משפיעים כדי להשפיע על הפוליטיקאים שיהיו יותר טובים. זה מצוות תוכחה. אבל אני לא אומר, אני מוכיח אותו. או שעושה תשובה 100% מיום למחרת, או שאני לא מדבר איתו. אם אני יכול לתקן 10%, אני שמח. 20%, לאט לאט. בעץ, כן. עוד שאלה. אנחנו בכלל לא יודעים במה הם לא בסדר, כי יש מלא הוצאות שלנו, ודברים שלנו. אנחנו יודעים בדיוק במה הם לא בסדר. מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים שבמדינה הזאת יש עשירים ויש עניים, אתם לא יודעים? אתם לא יודעים שיש אנשים שמרוויחים מיליון שקל ליום ויש אנשים שאין להם כסף לקנות אוכל לארוחה כל יום? מה אנחנו לא יודעים? מה בשביל זה צריך להיות גאון בכלכלה? נו באמת, מה זה אנחנו לא יודעים? אם אדם גנב ככה, עשה ככה, לקח ככה. אנחנו יודעים את הכל, נו מה אנחנו לא יודעים? הכל אנחנו יודעים. עכשיו יש אינטרנט, זה תוך שתי דקות הכל ידוע לכל. מתי שאנחנו יודעים? גם היה אפשר להסתיר דברים, היום אנחנו יודעים הכל. ואנחנו מוחים וצועקים ולא מסכימים ומוחים, בוודאי. וזה משפיע. גם בעם יש אנשים הם רשעים. אנו קיבלנו רק את היסוד, לפי את היסוד, כפי ההכרח, לייסד אומה. כלומר, השם ברא אותנו, יציאת מצרים, עם היסוד לייסד אומה. אנחנו מסוגלים לייסד אומה, חייבים לייסד אומה, אבל לצערנו לא ייסדנו. מכיוון שנגמל הגזע, הודחנו ממלוך. נגמל, עשינו, התחלנו, פעלנו, הודחנו ממלוך. אבל התחלנו, צריך להתחיל. התחלנו, עשינו, איך אומרים, עשינו, זרענו, אבל לא הלך. לא הלך, מודח. אז בשביל מה זה היה? להכין את העתיד. ואז בגויים התפזרנו, גלות, חורבן. נזרענו במעמקי האדמה, אבל זה זרע. הזרע יצמח. עד אשר את הזמיר הגיע, וכל התור ישמע בארצנו. עכשיו כל התור נשמע בארצנו. התחלנו, אבל זה יכול לקחת הרבה זמן. אנחנו לא יודעים, זה לא מיום למחרת מקימים מדינה צדיקה. אבל, איך אומרים, אמרתי קודם, זה לא 100% רשע. נגיד 90% צדיק, 10% רשע, לא יודע איך מודדים. אבל לא, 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 הכל מרושע במדינה הזאת. זה לא בדיוק, כולם גנבים, כולם... וגם השר הזה שהוא גנב, הוא גם עושה דברים טובים. הוא גם גונב, גם עושה דברים טובים. לא? אדם נידון, על פי רובו, על פי רובו. אתם הולכים ושמים פתק בבחירות.
אז אתם חושבים שכל אלה צדיקים? כן, הרב רפי פרץ הוא צדיק, כן, כן, גם הוא צדיק. אבל הוא לא יהיה ראש ממשלה. איך אתה יודע? אני נביא. אבל הוא לא יהיה. אז אני בוחר מישהו הכי צדיק, הכי פחות רשע. אם אני לא בוחר, אם אני שם קלפי בדג ריק, אז זה כאילו אני בוחר ועד המפלגה הכי גדולה. אז זה נקרא מתקנים בהדרגה. יש תשובת הרשב"א, רבי שלמה בן אדרת. היו אז מאפיונרים, רוצרים. צריך ללחם נגד המאפיונרים, הרוצרים. אבל כדי ללחם נגדם, צריך לכרות ברית עם פושעים זוטרים. כי הפושעים הזוטרים מכירים את המאפיונרים וכו' וכו'. אתה צריך לכרות ברית עם דגי רקק כדי ללחם נגד כרישים. הוא אומר לעשות את זה. אחרת לא תצליח. נגד כולם ביחד. הפרד ומשול. תעשה ברית עם דגי רקק, ללחם נגד המאפיונרים. אחרי שתחסל את המאפיונרים, תגיד לדגי הרקק. אם עכשיו אתם מתנהגים יפה, אני סוגר כל התיקים. אם לא, עכשיו אני אחסל אתכם. אבל צריך קימה קימה. הם נוטלים את כל החבילה בבת אחת. אם אתה לא יכול לתקן את הכל, תקן חלק. אם אני לא יכול לסלק את כל הגנבים, אבל אז אני אסלק מאפיונרים, שהם גם גנבים, גם רוצחים. אבל נשארו פה גנבים. אז מה אתה מציע? להשאיר רוצרים? מתקנים מה שיכולים. הגיוני. זה תשובת הרשב"א, הוא מביא הרבה הוכחות, מגמרות וממלכים, וכו' וכו'. למה דוד לא הוציא להורג את יואב? מה אתה מציע? אם הוא לא הוציא להורג את יואב, אז האויבים יהרגו את כולנו. אז עוד נכון שיואב עשה דברים חמורים, אבל הגויים, כל האויבים, הם יותר חמורים פי מיליון, אז מה אתה רוצה? אז הם לך מתקנים, לאט לאט. כן. כל מי שבתפקיד ציבורי צריך לכבד אותו, גם אם יש לו דעות הרסניות. בוודאי צריך לכבד אותו. צריך לכבד אותו ולבקר אותו. לביקורת על מה שהוא אומר, זה לא סותר. אנחנו גם מכבדים אותו וגם תוקפים אותו. זה נקרא מורכב. יש ספר ללכות ציבור של רב ציודה, עמוד אחד. כל הכבוד לראש הממשלה גברת גולדה מאיר. עמוד שני, עלו זה אחד על יד השני. בוז מה שעשית עכשיו, נורא ואיום. זה לא סותר. היא גם וגם. זה נקרא דברים מורכבים. דוד המלך, הוא זה, הוא לא קדוש. גם דוד המלך. נתן הנביא נתן לו על הראש. גם כיבד אותו. אליהו הנביא רץ בפני מרכבתו של אחיו כל הדרך. וגם נתן לו על הראש. נכון? גם מכבד אותו, גם צועק עליו. זה נקרא, זה לא סותר. זה נקרא מורכב. עד כאן היום, ממשלת ישראל, מדינת ישראל, ועוד כל...